אז יש פה משחק אימון שעשיתי מול משה, ואני עושה פה הסבר קצר על המשחק. משה אפשר לראות הוא רנק 10, אני רנק 9. בוא נתחיל. אוקיי. אני בדרך כלל אוהב להתחיל קודם כל עם חשמל, כי אז המשאבים כבר מתחילים לרוץ לי. כן, זה גורם להיות יותר איטי בחיילים, אבל אני מעדיף את זה כי זה נותן לי יתרון אחר. זה טעות כמובן. הייתי צריך לייצר פה משהו אחר, הייתי לייצר כזה במקום. אוקיי. לקחתי את זה. לקחתי את זה, לקחתי פה את אלה. עכשיו אני מוותר על זה מראש כי יש לי חיסרון. תוקפים אותי פה עם אלה. העניין הוא שאני מייצר חמש כאלה דבר ראשון, חמש סופליי, ושתי בונקר. בגלל שאני יודע שאני הולך לשחק מול רנק 10, חשוב לי מאוד לייצר יתרון מבחינת משאבים. לכן אני רוצה להגיע לכמה שיותר סופליי וכמה שיותר מהר. Okay. קודם כל לנקות את המפה, ועכשיו יש שלב שאני רוצה לראות עם מה אני מתמודד. אוקיי, okay, אפשר לראות פה שיש לנו רק חמישה סופליי אחרי 7 דקות ברנק 10. אצלי כבר יש 6, ועוד רגע יהיו עוד כמה. אני מסתכל פה, אני רואה שהמשחק הולך להיות יחסית סולידי. בניין אחד של אמר, בניין אחד של הגנה אווירית, בניין אחד של מטוסים. וזה עכשיו, זה בנייה לא נכונה. זה צריך להיות בחלק הקדמי של הבסיס. אוקיי, אז סופליי פה. זה לא טוב שהם נמצאים בחלק האחורי, הם צריכים להיות פה. ככה זה אמור להיות. אוקיי. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, אני תמיד רוצה לחסות את כל הבסיס של האויב. אז אני אשים לי תמיד חלק פה, חלק פה וחלק במרכז. הסיבה שאני שם במרכז, כי תמיד יותר קל לחתוך לשמאל ולימין. עכשיו, בדרך כלל הייתי עולה הרבה יותר מהר לרמה 4, אבל זה רמה נמוכה, ולכן אני לא יכול לעלות יותר מדי מוקדם. אני כן צריך לברר מה קורה עם היריב. עכשיו אפשר לשים לב שיש לי פה 2, 4, 6, 7 סופליי. אם אנחנו נסתכל פה, אנחנו נראה שיש רק 5 סופליי. זה אומר שאני כל הזמן ביתרון כלשהו. עכשיו בגלל שזה רמה 9 ורמה 10, אז יחסית אני לא ביתרון גדול מדי. עד כדי אין יתרון. עכשיו העניין הוא שאני עולה לרמה הבאה כי היריב לא מתקיף אותי. כי יש לי זמן פנוי לעשות מה שאני רוצה, יש לי כוח שיכול להגן עליי, ואני רוצה להגן למצב שאני מייצר יותר מאמר אחד בו זמנית, יותר מזהוס אחד בו זמנית. ושוב, כל הזמן יש לי בצד מישהו כזה אחד, בצד השני מישהו אחד, וכוח מרכזי אני מרכז אותו איפשהו באמצע. אוקיי. וברגע שהגעתי, בניתי פה
עוד מבנה של זה, וגם כן מבנה של גיבור. כבר הבנתי שאני צריך לייצר יתרון כלשהו. עכשיו יש לנו פה רבע שעה שהשחקן היריב לא מנסה לתקוף, לא מנסה לעשות כלום, זה טעות. זה הרבה מאוד זמן לתת לשחקן יריב. הנה פה אני מוציא גם כן שילד, כי אני מבין שאני צריך איכשהו להתאפס פה, ואני בכוונה נשאר רחוק פה. הסיבה שאני משאיר רק חייל אחד ולא את כל אלה, כי אני רוצה לגרום לאויב להגיע לפה, ואז ברגע שהאויב יגיע לפה אני יכול עם הטורנט לתקוף אותו מרחוק. עכשיו אני רוצה לראות מה קורה פה. אז אני חושב לנסות להגף. אפשר לראות שאני שולט במפה בעיקרון, כי אני נמצא בכל מקום. אוקיי, פה יש לי שני גיבורים מחכים, ואני רוצה ללכת בצד הנגדי. עכשיו בואו נראה מה קורה. אני זיהיתי שכל הפחות נמצאים פה, אז אני מתחיל לבצע פריסה בצורה שיהיו יחסית מרווחים בין הכוחות, ואני מתחיל למשוך אותם אליי. עכשיו במקביל אני רוצה לתקוף מכאן, מהצד. עכשיו פספוס עם השילד, פספוס, תורתי מאוחר עם השילד. אוקיי, מצבנו טוב. אני מזכיר, זה רמה 9. הנה, עכשיו, זה, בשלב זה, הדבר הנכון לעשות הוא לרדוף אחריי, לגמור את אלה ולהגיע לבסיס. הבסיס שלי ריק. כיוון שלא היה שום סריקה לבסיס שלי, זה צפוס. זה אחלה יתרון לנצל. בנית פה הגנה, שחקת הגנתי, אז מה שצריך לנצל את זה? במקום זה, הנה באה הטעות. אוקיי. הנה עכשיו מגיע ניסיון לנצל. ניסיון לנצל, אבל הניסיון לנצל כבר מאוחר מדי, כי אני כבר ייצרתי כוח ראשוני, ואני גם מזהה את הבעיה שהולכת לבוא. ומה שאני עושה, אני מספיק לייצר את חיילים. 2-3 דקות קריטיות שהכל היה יכול לראות אחרת. ושוב, פה הטעות היא תקוף בניינים כשיש כוח עזר גדול, במקום קודם כל ללכת לבדוק מה קורה ורק אז להחליט מה לתקוף. אם התקיפה הייתה כאן של החיילים, העולם היה נראה אחרת לגמרי, כל המשחק הקרב הזה היה נראה אחרת לגמרי. עכשיו עוד משהו שכדאי לשים לב, אני יודע שהמבנים שלי ממש חזקים, אז אני כרגע לא מתאמץ לתקוף. אני רוצה לייצר עוד כוחות, אני רוצה להביא חזרה את גיבור רמה 2, ואני מסדר את עצמי להתקפה, ובינתיים אני אתן לו לתקוף. וזה טעות, כי בינתיים אני צובר כוחות, מגיע למצב שאני אוכל אחרי זה ליצור, לעצור את ההתקפה. כי המבנים האלה פה הם מחיר מאוד זול לעומת הרגש של ההגנה שלי. אוקיי, וזה בדיוק מה שקרה. הנה. אוקיי. ההתרכזות במבנים במקום ההתרכזות בכוח הייתה טעות. זה מה שגרם לי להיות יכול לעצור את המתקפה המהירה שהיא קצת מאוחרת.
עוד פעם, תרכזו במבנים, במקום לתקוף יחידות ספציפיות. אוקיי, בואו נראה מה קורה. אוקיי, בואו נראה מה קורה. אז עכשיו, בשלבי התרוששות, הדבר הנכון, לייצר כוח מרכזי ולבוא לפה ולהתחיל לשלוף במפה, אבל אם נשים לב, המצב הוא שיש לנו פה רק שישה סופלי, רמה שלוש עדיין, בניין אחד שמייצר חיילים, שמייצר זאוסים, ועוד בניינים, שני בניינים, שלושה בניינים כאלה. המצב אצלי, יש לי בניין של גיבור, יש לי בניין של זאוס, עוד בניין של טורנט, ועוד בניין פה שאני מייצר עוד פעם, כי זה ידעתי שזה מה שאני רוצה. לא משנה מה, ברגע שעולים לרמה 4, צריך לייצר, להחליט מה שתי הבניינים שאנחנו רוצים באותו סוג, כדי לייצר יתרון מסוים על היריב. ושימו לב מה קורה, אני הולך ובודק את השטח, בודק שאין פה אף אחד, מחפש, מחפש, נשאר פה. ותופס עוד פעם את המפה, מגיע לפה. אוקיי? ושוב, אני במרכז, כאשר יש לי נקודות ציון בכל מקום. ואני יכול להגיע לאיפה שאני רוצה, אם תוקפים אותי מפה, אם תוקפים אותי מפה, ואני מתכונן כבר להתקפה הבאה. הנה, עכשיו, אחרי הרבה זמן, כמעט 30 דקות, אני רואה את הדבר הזה. מצוין. אני מזהה את הדבר הזה, אני כבר הולך לטורנט, אני החלטתי שאני כבר הולך על שני טורנטים, עם שילד, וזה הדרך שאני רוצה לייצר את המתקפה שלי. אוקיי? אגב, למה טורנטים? כי הוא משחק לי מאוד הגנתי, ומה שאני צריך זה מכת אש ממש ממש חזקה, שהיא תעצור את כל הכוחות כשהגיעו אליי מרחוק. אני עומד מרחוק, ואני בונה על להרוג את כולם לפני שהם יספיקו להגיע אליי. אוקיי, בואו נראה מה קורה פה. אני אגיע לכאן, זיהיתי שיש לי את שני אלה נגד אוויר, אז ירדתי לקרקע והחלטתי להציק. ואני קודם כל מגיע ואני מציק, מציק ליריב. אוקיי, אני מזהה שהם קופצים עליי ואני הולך חזרה לאוויר ובורח. שוב, יש לי פה מישהו, יש לי פה מרכז ויש לי בצד. בואו נראה מה קורה. אני רואה שיש לי מספיק טורנטים. ועכשיו אני שוב פעם, אני מפזר אותם בצורה שאם מישהו נפגע, אז הוא לא יפגע באחרים, נוצר רווחים ביניהם. ואני מתחיל למשוך אליי את היריב. על ידי זה שאני סתם יורה רקטות לכיוון היריב. ובואו נראה מה יקרה. היריב כמובן מתקרב. כשאני מזהה את זה, התוכנית שלי בדיוק יוצאת לפעולה, מתחי אש קבועים שבזמן שהיריב הולך, הם פוגעים בו ומחלישים את הכוחות ומורידים את כמות הכוחות שנגדי. וברגע הנכון, אני אשתמש בגיבור. משלב זה, רוב הכוחות. תשמדו, וזה השלב שאני יכול להתקדם קדימה. להתחיל לייצר תקיפה לבסיס. ובזמן הזה עוד טורנטים מגיעים, ואני כבר ברמה 5. תכף אנחנו נראה באיזה רמה הבסיס הזה. כן. עוד נקודה חשובה, אם אין צורך, הגיבור לא באוויר. אוקיי. אז הנקודות הקריטיות שאפשר לשפר, גם כן, בשום שלב אני לא רץ קדימה יותר מדי. אני הולך אחורה. מייצר עוד כוחות,
ירד כוח אש ותוקף, מושך את הכוחות אחורה. טעות פה היא ללכת קדימה. קום לרוץ אליי כל פעם קדימה. אפשר לעשות בדיוק את מה שאני עשיתי אז. להתבצר. כלומר, להתבצר פה, לייצר הרבה כוחות, לחכות, לחכות, לחכות. וברגע הנכון שיש מסה של כוחות, במקרה הזה הייתי עושה הרבה heavy assault, לתקוף. אבל מה שקורה פה, שהכוחות כל הזמן בורחים ורצים קדימה ואחורה וקדימה ואחורה. אוקיי? זה מעט מדי כוחות. נגמרים במכה אחת. מכת אש אחת, שתיים. השיפור היה להישאר פה מפנים, לאסוף כוחות, עוד כוחות, עוד כוחות, לתת לשתיים, שלושה, ארבעה מבנים להרס, ואז לתקוף. ברגע שאני חושש שאולי אין לי מספיק כוח בגלל הפרשי רמות, אני לא לוחץ, מחכה, יבוא עוד כוחות, ואני מושך אותם אליי, עוד פעם. וברגע הנכון, הגיבור מצטרף לפעולה. אוקיי. בשלב זה, אריקו מבין שזה עבוד, משכתי את הכוחות האחרונים שלו ונגמר הסיפור. עכשיו, דברים שכדאי ישר לעבוד עליהם, קודם כל המבנים, לא לבנות את זה מאחורה, אלא קדימה, להתבצר בבסיס, לסרוק יותר את הבסיס של האויב, לשלוט במרכז המפה, ודברים בסגנון הזה. כל מה שציינת בווידאו.